שבו. ברצוני להזמין את רקטור אוניברסיטת תל אביב לברך את קורס ספרות ורפואה, בבקשה, פרופסור אהרון שי. קצרה, אני לא רוצה לגזול, אחרת תקבלו פחות נקודות על הקורס הזה. אם כן, אני באמת שמח להיות פה, לצערי לא תמיד מגיע. המפעל הזה שדוקטור לימור שרייבמן גם אפשר להגיד, נכון? הוא יוצא דופן במקומותינו באמת. אנחנו, יש בו הרבה מאוד, מידה רבה של רגישות. שוחחתי איתה, היה לי נעים מאוד לפגוש אותה, ובמידה רבה של אכפתיות שחסרה לעתים במקומותינו, ובאמת אלה הן תכונות שאנחנו מנסים לשחרר להם. אם כן, לצערי באמת בתחום הזה של המדעים, ובמיוחד ברפואה דומני, ההתמחות ותת ההתמחויות גוזלות ומפקיעות מאיתנו לעתים קרובות את הלב, ובמקרה הזה של מחקר הרפואה הדבר חשוב שבעתיים, כפי שכולנו יודעים, הקשר הזה בין רופא וחולה. בכל אופן, אני יכול להגיד מהבית שאימא שלי, שהיא קרוב ל-97, בביקור האחרון היא חזרה ואמרה, הרופא אמר שאני בריאה ונאה. וזה, אז אמרתי לה, לא לחינם אנחנו מלמדים, לא לחינם אנחנו לומדים בבית ספר לרפואה מהו יופי. בינתיים היא שכחה מהבריאות, אבל הזה שהרופא אמר שהיא נאה, זה מחזיק אותה, אני מניח, לשנים הבאות. הרעיון הזה באמת יוצא הדופן של ספרות ורפואה, באמת מכה יותר מציפור אחת בעיריית אבן, שכן אנחנו לומדים גם על ספרות וגם על הנפש ועוד דברים רבים אחרים בזכותה של היוזמת החשובה הזאת. ובעיקר עכשיו שמדעי הטבע נמצאים קצת בנסיגה, חשוב מאוד שזה נעשה, ובעיקר בחלק הזה של הקמפוס, אז אני מברך. בדרך כלל אומרים שאדם עושה לביתו כשהוא עושה כסף, אבל פה אנשים עושים לביתם על ידי כך שהם שומעים את הקורס. באשר לחיים באר, שאנחנו ידידים כבר זמן מה, אנחנו באים מאותו מקום שנמצא הרחק מפה, מעבר להררי חושך שנקרא ירושלים, והמשותף לנו זה ששנינו אוהבי ספרות דומני, ושנינו באים ממשפחות מאוד ותיקות בירושלים, אבל כמו שאימא שלי אומרת, החיסרון היחידי זה שהוא אשכנזי, אני בא מהעיר העתיקה, מהסמך תטים, אבל כשהוא כותב, הוא כותב על ירושלים, על כל גווניה ומרכיביה, ואני מברך אותו במיוחד לבוא כאן, אז כל טוב לכם.